קור שלי שמכונה הפרחח מתקשר אליי וצורח לי, תעצרו את קו 160, תעצרו את קו 160. ספר לנו איזה משהו ככה מאחד מההצלחות שלך כבירות, כי בוא נגיד שאתה אומר וואו, מנעתי פה איזה משהו ממש גדול. אז אתה יודע, אני פחות אוהב לדבר על ההצלחות, כי מבחינתי ההצלחה זה התפקיד. אבל יש אירוע שאני מאוד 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 שמח שהוא נפל בחלקי. תחילת האינתיפאדה השנייה, בתחילת 2001, מקור שלי שמכונה הפרחח מתקשר אליי וצורח לי, תעצרו את קו 160, תעצרו את קו 160. מצליחים לעצור את האוטובוס, ואנחנו מבינים שהאוטובוס עצר, ואני מתקשר לפרחח ושואל אותו מה קרה. הוא אומר לי, תקשיב, אתה מכיר את מפעל הקרמבו בחברון? יש בחברון מפעל קרמבו. כן, בוודאי שאני מכיר, יופי. תלכו לשם בזהירות, ותגלו מאחורי החומה של המפעל צמוד לכביש, חצי חבית חומר נפץ TATP, מחכה לאוטובוס 160. אני נסעתי לראות את האוטובוס שהוא חנה כשעצרו אותו. אוטובוס מלא חיילים, 51 חיילים. אני לא רוצה לדמיין אפילו מה היה קורה אם האוטובוס הזה היה עובר במפעל הערב. וואו. אז אתה יודע, תקרא לזה הצלחה. לא יודע אם זה הצלחה. להגיד לך שזה משהו שאני מאוד מסופק שהייתה לי את הזכות לעשות, התשובה לי כן.